אז איך עושים כסף עם באנרס ברוקרס? בשביל להסביר את זה, דבר ראשון, בואו נראה את המחזור החיים של הפאנל הצהוב, שהוא הפאנל הבסיסי שעולה $10. ברגע שאנחנו בעצם קונים את הפאנל של $10 ואנחנו מפעילים אותו, הוא מתחיל לייצר לנו כסף, כאשר בעצם מפרסמים משתמשים בו לצורכי הפרסום שלהם. אין צורך לעשות שום דבר כדי שזה יקרה, באנרס ברוקרס עושים בשבילנו את הכל מאחורי הקלעים, אבל מהרגע שקנינו את הפאנל הוא מתחיל לעבוד בשבילנו, וכתוצאה מכך בערך אחרי 3 שבועות, שזה מתבסס על נתונים היסטוריים, הוא מבצע את ההכפלה הראשונה שלו, ואז אנחנו נקבל $20. עם ה-$20 מה שאנחנו נעשה, אנחנו נבצע 100% re-entry. 100% re-entry זה אומר שאנחנו ניקח את ה-$20 ונקנה 2 פאנלים נוספים צהובים, שימשיכו לעבוד בשבילנו, שכתוצאה מכך אחרי 3 שבועות נוספים בערך, עוד פעם משתבסס על נתונים היסטוריים, אנחנו בעצם נקבל כבר $40, שאיתם מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה 50% re-entry. 50% re-entry זה אומר שאנחנו בעצם לוקחים חצי מהפאנלים, שזה 2, ואנחנו משתמשים בהם להמשך פעולת המכונה, ו2 פאנלים שייצרו לנו $20, אנחנו נשתמש בהם לטובת כסף בכיס, כסף מזומן, שאנחנו נמצא אותו בתוך ה-e-wallet, בתוך הבאנרס ברוקרס. 2 הפאנלים נוספים, להמשך הפעולת הנכונה, אנחנו נעשה איתם, ממשיכים לפעול עבורנו, וכתוצאה מכך אחרי 3 שבועות נוספים, הם יכפילו את עצמם, כי ביצענו בעצם 50% re-entry. לצורך שזה יקרה, אנחנו בעצם נצטרך גם 10,000 נקודות תנועה, שאנחנו נדבר עליהם עוד מעט. אבל כתוצאה מכך כרגע יש לנו עוד פעם $40, שמתוכם 2 פאנלים, אנחנו נקנה 2 פאנלים להמשך פעולת המכונה, ו$20 כסף בכיס. כלומר בעצם כל 3 שבועות אנחנו בעצם מקבלים $20 כסף בכיס כתוצאה מפעולת המכונה. ובעצם ככה נראית מכונת פאנל צהוב, אנחנו מזינים אותה $10 ו10,000 נקודות תנועה, ואנחנו כל 3 שבועות נקבל $20 כסף בכיס. מכונת פאנל סגול פועלת בדיוק על אותו עיקרון, אנחנו מזינים אותה $30 ו30,000 נקודות תנועה, וכתוצאה מכך אנחנו מקבלים $60 בערך כל 40 שבועות, עוד פעם מתבסס על נתונים היסטוריים. מכונת הפאנל הכחול, אנחנו מזינים אותה $90 ו90,000 נקודות תנועה, ואנחנו מקבלים בצד השני $180 בערך כל 6 שבועות. ופה בטבלה הזאת אנחנו בעצם מסכמים את כל הפאנלים, כמה הם מייצרים לנו, באיזה תדירות. כמה כללים בסיסיים. הפעלת המכונות מחייבת מנוי רגיל של $15 בחודש. העלות חבילת תנועה היא $50, שתמורתם אתם מקבלים 100,000 נקודות תנועה. במנוי רגיל אפשר לקנות רק חבילת תנועה אחת לחודש. מנוי פרימיום עולה $100 בחודש, ומאפשר לקנות חבילות תנועה ללא הגבלה. אבל מה שכן חשוב, לאחר שהתחלתם לקנות מספר מסוים של חבילות תנועה בחודש, אי אפשר לבטל. כלומר, תשימו לב, אם אתם קונים 4 חבילות תנועה בחודש, אתם לא תוכלו לרדת חזרה בלי לקבל איזשהו עונש. אז איך הכל עובד ביחד? את זה אנחנו נראה בסרטון הבא.